את הסיפור הזה שמעתי מפי מרן הגאון הרב שלום כהן שליט"א. שמעתי את זה ממנו בשנת תשנ"ד, בחודש אב, כאן בחוות דעת. אמא שלי נפטרה, ובליל השבעה עשינו את זה כאן בחוות דעת, ובא חכם שלום ודיבר. וחכם שלום, כל הנאום שלו היה על אבא. והוא אמר שאנחנו נבין מי זה הרב, אז ממילא אנחנו יודעים מי שירת מול פני הקודש. ככה הוא אמר. אתם יודעים שישיבת פורת יוסף בעיר העתיקה נשרפה ונחרבה לגמרי במלחמת השחרור. ואז מיד אחרי המלחמה, אז פתחו את הישיבה מחדש, והיא נדדה ממקום למקום, הייתה במצב קשה מאוד, עד שסוף סוף הצליחו לבנות את הבניין שבנו בגאולה. אחר כך זה התרחב גם לקטמון, ואחר כך, אחרי מלחמת ששת הימים, הם בנו שוב בעיר העתיקה. אבל אז, בהתחלה, אחרי המלחמה, היה מצב קשה מאוד. ואז הגיע המצב שהישיבה עמדה להיסגר. קלו כל הקיצין. אין כסף, אין מקום, אין שום דבר. הישיבה עמדה להיסגר. מה עושים במצב כזה? התכנסו ראשי הישיבה בראשותו של הגאון רבי עזרא עטיה, שבאמת הוא היה רבו המובהק של אבא. ואז הם החליטו שכל הבחורים, כל האברכים, כל מי שקשור לפורת יוסף, כולם ביחד, ייסעו למשך שבוע שלם להתפלל בקברי צדיקים בצפון. יום ראשון בבוקר יוצאים עד אחרי שבת, לא חוזרים. נוסעים שבוע שלם. וכל יום קוראים את התהילים, מתפללים, אומרים סליחות בקברי צדיקים. הודיעו לבחורים ולאברכים שכל אחד יביא איתו איזה סמיכה, שק שינה, אני יודע מה, דברים כאלו, איפה הם? לא בית מלון ולא, אפילו לא דירות לא לקחו להם. וככה כולם התארגנו, ואז הגיעו אוטובוסים בבוכרים, ליד השוק שמה, ליד בית הכנסת סופיוף. הגיעו אוטובוסים, וכולם עלו לאוטובוסים. אבא עלה גם כן לאוטובוס. עלה לאוטובוס, ואז כעבור כמה דקות, ויפן כה וכה וירא כי אין איש, הוא ראה שכאילו לא רואים אותו, הוא ירד. הוא ירד, והוא נכנס לתוך בית הכנסת סופיוף, חיפש לו איזה קרן זווית בפינה, הוא ישב ללמוד. היה אחד שכן ראה אותו, חכם שלום ראה אותו. מיד הוא ירד מהאוטובוס והלך אליו, ניגש אליו. אמר לו, ראה שהוא פתח בבא קמא, דף ב'. אמר לו, מה, אתה לא נוסע? אמר לו, לא, אני לא נוסע. למה אתה לא נוסע? אז הוא אמר לו, תראה, אני שבוע שלם לנסוע, לאבד כל כך הרבה תורה, אני לא יכול, אני לא מסוגל. אני יושב פה, אני רוצה, בזמן לא חזרתי על בבא קמא, אני רוצה לחזור על בבא קמא. אז הוא אמר לו, מה אם אל תפרוש מהציבור? אז הוא אומר שאבא התחיל לבכות. ואמר לו, אתה צודק, אני מרגיש רע מאוד, אני לא בסדר. אבל מה לעשות, אני לא מסוגל. שבוע שלם ללכת, אני לא יכול. זה מוגזם מאוד, בשבילי בלתי אפשרי. אתם תלכו, ודאי, תעשו מה שהרבנים אומרים. אני לא יכול. כמה שהוא דיבר איתו, שום פנים ואופן, הוא לא מסכים. טוב, הם נסעו, חזר ביום ראשון שאחריו, הרב שלום כהן, הוא נכנס לבית הכנסת שמה, הוא רואה באותה פינה שהוא השאיר את אבא, אבא עדיין יושב שמה, והוא עודנו שם. יושב שמה, והוא הסתכל בגמרא, הוא רואה שהוא בדף צדיק ט'. אז הוא שאל אותו, אתה התחלת מדף ב', אתה למדת כסדר? אמר לו, כן. אמר לו, אתה למדת תוספות גם? אז הוא אמר לו, מה, אתה חושב שאני משחק משחקים? מה, אני ילד קטן? בטח שלמדתי תוספות. אז הוא אמר לו, מה, בשבוע למדת בבא קמא מדף ב' עד דף צדיק ט'?
אז הוא אמר לו, זה לא כל כך הרבה, תעשה את החשבון. יש 24 שעות ביממה. אם אדם ממעט מאוד בשינה, נשאר לו רק תפילה, וכשהוא אוכל, הוא לומד כשהוא אוכל, אז יש לך קרוב ל-20 שעות ביממה, 140 שעות, אם אתה לומד רצוף, אז זה כמעט שעה וחצי לכל דף. ואם זה רק חזרה, ודאי שאפשר להספיק. כך, זה המעשה שסיפר חכם שלום.